אנוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני עושה לכם סרטון בפיג'מה, כי קורונה וזה וכולנו בבית ואין לי מה להחליף בגדים ולהתגנדר, למרות שקצת התאפרתי בקטנה כזה. אז הסרטון הקודם היה על קינוחים מבודפסט, ואתם בחרתם ברוב קולות שאני אנסה להכין אחד לאחד את המילקשייק דונאט של מר פאנק. מה אתם אומרים, אני אצליח באתגר? תרשמו לי בתגובות. אז מה יש לנו פה? גם מתכון לדונאט סוראו מטורף וגם מתכון למילקשייק וניל. וואי וואי וואי, אני כבר אוהבת את זה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים 4 כוסות קמח, כף שמרים יבשים, חצי כוס סוכר ונערבל. נוסיף 3 ביצים, תמצית וניל וחצי כוס חלב. ולאחר ערבול של 8 דקות, נוסיף 100 גרם חמאה רכה. ולסיום נוסיף חצי כפית מלח. שימו לב, זה המרקם של הבצק. ניתן לבצק לתפוח כשעה, ולאחר מכן נרדד את הבצק. שימו לב שאני משאירה אותו עבה. ונקרוץ עיגולים, ובתוך כל עיגול אני קורצת עוד עיגול קטן. נניח את עיגולי הבצק על ריבועי נייר אפייה, וניתן לבצק לתפוח חצי שעה נוספת. נעביר את הדונאץ לשמן החם, שימו לב שהוא לא חם מדי, כדי שהבצק יאפה גם מבפנים. נוציא בזהירות את נייר האפייה ונהפוך את הדונאץ. נוציא על נייר סופג, ולאחר שטיפה יתקרר, נדבול בשוקולד לבן מומס, ונפזר מעל עוגיות אוראו. נעבור למילקשייק. במעבד מזון נשים 3 כפות גדושות של גלידה וניל, חצי כוס חלב ומחית או תמצית וניל, ונערבל. ניקח צנצנת או כוס ונטבול בשוקולד מריר או חלב מומס, ובסוכריות צבעוניות. נמזוג את המילקשייק, נניח את הדונאץ ונשים מלא סירופ שוקולד. לא לשכוח קשים. וטאדאם! נו, זה דומה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה מתכונים הייתם רוצים שאכין לפסח. ונעבור למבחן הטעימה.